היי, אני הילה, ובניגוד לשאר בני גילי, אני שואפת לקצת יותר מגז מזגנים. אני לא חושבת רק על התחת של עצמי, גם התחת של... גם התחת של גלעד מעניין אותי. גלעד, אני צריכה להגיד לך משהו. זה יכאב. אבל מאז שפרצת לתודעה, אני לא ירדתי אפילו קילו. אני החלטתי. אני עוזבת אותך. הגיע הזמן להיפרד. אני יודעת, זה לא ציוני. אבל הגיע הזמן להרים ידיים. גם את הימנית וגם את השמאלנית. לא משנה באיזה יד אתה כותב. תסלח לי. תסלח לי שאני לא חזקה כמו מדינת ישראל. אני לא עומדת בלחצים. אני פשוט הבנתי שאם הם לא יחזירו אותך עד עכשיו, הם גם לא יחזירו אותך. אני יודעת, זה נורא להגיד, אבל הרבה אנשים חושבים ככה, פשוט אין להם אומץ להגיד, כי אתה פרה קדושה. אבל אני בעצמי פרה. ולהמשיך לחכות לך כמו מטומטמת בתור לבורגראנץ' זה כבר ממש חציית קו ירוק. יש גבול לכל דבר. ואני, בניגוד למדינת ישראל, מודעת לגבולות שלי. את הערבים אני לא מאשימה, כי אין להם ערך לחיי אדם. יש להם מנטליות אחרת, וזה בגנים שלהם לשנוא יהודים. אולי זה מה שקורה כשלא משקיעים כסף בחינוך. ואולי אנחנו צריכים ללמוד מהערבים. כשאצלהם מישהו מקריב את עצמו למען המולדת, הוא נחשב לשהיד, לגיבור. אבל אצלנו מי שמקריב את עצמו למען המולדת הוא פשוט קורבן. האומנים שניסו לקדם את הקריירה שלהם על חשבונך רק עשו יותר נזק, ולדעתי אסור לתת לאומנים להביע דעה, בשום נושא, בטח שלא בפוליטיקה. אבל אני גם לא חושבת שלפוליטיקאים מותר להביע דעה על אומנות. וזה לא שאני מבקרת את מדינת ישראל, אני אוהבת אותה ואני פטריוטית, אבל אני קצת מאוכזבת ממנה שהיא לא הצליחה להחזיר אותך אליי, אחרי כל ההבטחות שלה. אפילו את טננבאום היא החזירה, והוא היה סתם סוחר סמים. יש אנשים שבוגדים במדינה שלהם, אבל יש מדינות שבוגדות בחיילים שלה. אבל זה לא משנה את העובדה, גלעד, שאתה לא תחזור אליי. ואני צעירה עוד. אני מבטיחה לא לשכוח אותך, כמו שלא שכחתי את רון. ואתה, אל תשכח מאיפה באת ומה למדת בתיכון. אחד למען כולם, טוב, צ'או בינתיים. יישר כוח.